אם קמתם קצת הפוכים, כמו שאומר לכם, אם קשה, תזכרו שהכי חשוב זה שתאכל אותך קרשה, אמן. אז מה עושים? קווין הגיע לנינג'ה, אף אחד לא מעניין אותי, רק קווין, קווין, תאכל אותך קרשה, קווין. אני אשאול אותך ככה, התחלה של משפטים, אתה צריך להשלים אותם, בסדר? נינג'ה הוא. אני. מאוד מאוד אוהב את עצמך סך הכל. יש בך את הנינג'ה, יש בך את הנינג'ה. יש בך את הנינג'ה, יש בך את הנינג'ה. ואתה נינג'ה אמיתי. יש בך נינג'ה! הדבר שאני הכי מפחד ממנו בעולם זה... הכבישים. וואו, לא יודע למה, אחי. לא יכול לראות את הכבישים. באמת? לא יודע למה. וג'וקים אתה סבבה. סבבה עם ג'וקים, אין לי בעיה. אני בעצמי לא ניסיתי את המסלול, אבל תקשיבו טוב, ההפקה, אם אתם רואים את זה, אני רוצה לעשות את המסלול, ואני חייב לעשות את המסלול, אז תדאגו לזה, בבקשה. מתי אני עולה על המסלול? אני יכול להדגים. אתם בטוח נודרים שאני עולה? ואם אני לא עושה את המסלול היום, אין לכם מה לדבר איתי יותר. אנחנו נדאג לשים אותך על המסלול, ויותר מזה, אנחנו נדאג להפיל אותך למים, איך אני איתך? נדאג להפיל אותך למים, איך אני איתך? לא, אני לא איפול למים. אם אני אדע לעשות נראה את המסלול, אני לא איפול למים. תודה רבה לך, קווין, ואל תשכח שגם בך יש נינג'ה. אל תשכח שגם בך יש נינג'ה. לא, לא, בך יש. לא, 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 בך יש נינג'ה. וגם בכם יש נינג'ה. מה, הצלם שלך פשוט מסתובב לו. הוא מסתובב. אגב, זה סתם, זה לא קשור לזה, סתם אני רוצה לדעת. בוא נחזור לדעת. כן, אנחנו הולכים לדעת.